הם שדורשים ממלכתיות. הם שבאים בטענות לראש הממשלה על פילוג בה. הם שירדו קסח על אריה דרי, שברר האם גליק יוכל לבוא מהשיבה על רעייתו. הם אותם אנשים ששברו היום שיא חדש בנבזות ובביזוי בית הנבחרים. הם בהובלתו של מצליף האופוזיציה, חבר הכנסת יואל חסון וחבר הכנסת אופר שלח, ניצלו את היעדרם של חברי הכנסת מהקואליציה בזמן הלווייתו של הרב רזיאל שבח, השם ייקום דמו, ובתרגיל פוליטי ניסו להקדים את ההצבעה כדי לנצל את העובדה שלקואליציה אין מספיק אצבעות. במעשה זה נתנה האופוזיציה פרשנות מרחיקת לכת בנמיכותה לביטוי רוקדים על הדם. התרגיל המסריח הזה יישאר על חברי האופוזיציה שהיו שותפים לו עוד הרבה זמן. וכמו שיואל חסון לימד אותנו, כשמסריח זה הדבר היחידי שעוד אפשר לעשות. אדוני ראש הממשלה, הכנו לך גם שטרות, הכנו לך גם שטרות. תוריד אותו מהבמה. תתביישו לכם. פשוט אתם בושה וחרפה לדמוקרטיה הישראלית. כשהייתי צעיר פה בכנסת ב-2006, היית באופוזיציה, אז גם שמעתי אותך. אתה יודע מה, אחרי שנעמת היינו מדברים ככה בספסלים, היינו אומרים, הנה, משהו הולך לקרות. אם כן, היום הייתה צריכה להיות התקיימה הצבעה לאישורו של ליצמן לתפקיד סגן שר במשרד הבריאות. חברים בקואליציה יצאו להלוויה של הרב שבח, השם ייקום דמו, בזמן שהם נוכחים בהלוויית הנרצח, האופוזיציה משכה את ההסתייגויות שלה כדי להגיע להצבעה מהירה יותר, כדי לסכל את המינוי. אורלי לוי, חברת הכנסת אורלי לוי אבוקסיס, שפרשה מסיעת ישראל ביתנו, נעמה הצילה בעצם את ההצבעה וגם הצביעה יחד עם הקואליציה, למרות שהיא בדרך כלל לא מצביעה עם הקואליציה. מאחורי התרגיל המסריח הזה עומדים שניים, אופר שלח שעדיין לוקח קרדיט ולא לא מתבייש בו, ויואל חסון שמצד אחד בהתחלה אמר שכן, אחר כך שלא וכולי, אבל נדמה לי שזה באמת, ועוד אחרי שבוע שעבר שכולנו גינינו את הכל, נדמה לי שיש פה איזה, אתה יודע, איזה חציית קו גבול. תשמע, בשבוע שעבר הייתי בוויכוח הזה בצד של האופוזיציה. גם אני. צדק אבי גבאי וצדקו אחרים שאמרו לקואליציה, יש לכם חבר שיושב שבעה, אתם כואבים את כאבו, במקום לבקש קיזוז מאיתנו, תדחו את ההצבעה, חוק המרכולים יכול לחכות בשבוע, הם צדקו ב-100%, לא היה דחוף. את הלוויה של הרב שבח אי אפשר לדחות בשבוע, ולנצל את הלוויה כדי להצביע. יריב. צריך לבדוק את העובדות ולהיות בטוחים, ועל פי מה שיואל חסון אומר, לא ידעו שאותם חברי כנסת הלכו ללוויה. ראו לרגע, ולא הייתה פנייה מצידו של אמסלם או אחרים בעניין הזה. אופר שלח אומר... ויואל חסון, שנייה, הוא מצייץ את דפנה ליאל שכותבת את זה. לא קשור. אופר שלח אומר שמי שהביא את ההצבעה הזאת זו הקואליציה, והם היו יכולים לא להביא את ההצבעה כמו בפעמים הקודמות. אני אומר, בעניין הזה צריך להבין, הקואליציה יש... האופוזיציה יש לה טראומה מפעם שהם היו מתכזזים בלי הרף וטסים לחול ועושים חיים עכשיו יכול להיות של חול. אתה יכול לבוא ולהגיד, השני. אבל הלוויה של אדם. אני לא הייתי רוצה, אני מתנגד למינוי הזה של ליצמן ולא הייתי רוצה שהוא לא יעבור בגלל שחברים יהיו בלוויה. אני זוכר את אופר שלח מדבר על ההתנהגות של ביטן ומיקי זוהר מול ההורים השכולים שהם, אתה יודע, באמת, הם לא צעקו ולא קיללו וכל המדינה קפצה. פה הייתה הלוויה, אנשים נמצאים בהלוויה ואתם עושים הצבעה. אני אגיד שלשיטתך הוא לא ידע. הוא לא ידע, הוא יושב בכנסת ואין לו מושג שמתנהלת הלוויה. אתה רוצה מצליף של אופוזיציה שלא יודע שישראלי נרצח בפיגוע אתמול ויש לו הלוויה, וגרוע מכך לא הולך להלוויה? מה קרה עם הלכת להלוויה? רגע, סליחה, לא כולם הולכים לכל הלוויות, לא משנה, מה קרה עם אישור אחרי לשבעה, ויש גם קושי לאנשי שמאל להגיע לחלק מהלוויות. במקום לחשוב איך הציבור חווה קיזוזים ואיך הציבור שלך, של השמאלנים, יגיב עם הקיזוז, למה שהוא לא יחשוב לשלוח נציג מהאופוזיציה ללוויה הזאת? נרצח ישראלי פה בכביש, ומה נשם? במה אתם מתעסקים? בדיוק, הרי זה כמו שאמרנו לכם אחרי גוש קטיף. טיפה אמפתיה. אני רוצה שהאופוזיציה תתעסק בזה שמערכת הבריאות תתפקד, וזה חשוב שמערכת הבריאות תתפקד, ואולי טוב שיהיה סגן שר בשם ליצמן שיעזור למערכת הטיפול. אני אומר לכם חד משמעית שהאופוזיציה יבקרו בשבעה ומבקרים בשבעה ומגיעים ללוויות. מה הם מבקרים בשבעה? אבל לא מגיעים לרגישות. הבעיה זה החטא הקדמון, סליחה, זה שבוע שעבר, שדווקא התקשורת הביאה
עשתה איזושהי הנחה לחברי האופוזיציה. אני גיניתי מכל מקום, מכל תוקף את דרי ואת ההתנהלות שלו, אבל קדמה להתנהלות של דרי, כל מיני חברי אופוזיציה, שמה לעשות, עשו להם הנחה בתקשורת. לא תקפו אותם, לא אמרו את האמת, והם גם פגעו בכבוד אשתו של דרי. אני רוצה להגיד לכם משהו, יש פה התנהגות אנושית בסיסית. אני יכול להבין, ואמרתי פה, מה שהם עשו שבוע שבוע, אני חולק עליך. אופוזיציה צריכה להיות אופוזיציה וקשוחה. אבל יש רגעים, תשמע, לא יכולים מצד אחד לבוא להגיד, למה שרים לא מגיעים להלוויות, למה זה? הגיעו, הלכו להלוויות, אז אתם מנצלים את זה? זה מכוער, זה מגעים. זה גול עצמי. אני אומר לכם שוב, אני לא מתרגש.